אני יונקי איילון, גרה בקיבוץ עין גדי מגיל 18 ועד היום 88 וחצי, ואני פה ואני מאושרת. ההורים שלי התחתנו בצ'כיה ובאו לארץ, ואני נולדתי בארץ ישראל וגרנו בפתח תקווה, ואחרי איזו תקופה ההורים חזרו לצ'כיה ושם נולד האח שלי. ואחר כך ממש בתחילת מלחמת העולם, אז ההורים שלי חזרו לארץ. אבא שלי חזר ראשון, הוא אמר אני לא נשאר בצ'כיה, אני חוזר לארץ. אמא שלי ויוסי ואני חזרנו, זה היה כבר התחילה המלחמה, מלחמת העולם השנייה, וחזרנו לארץ. היינו ברחובות, איזה פרק זמן, ואחר כך חברנו למקומות אחרים. בשפיה היינו הרבה שנים. ההורים שלי, אבא שלי היה 5 שנים בצבא הבריטי, ובתום המלחמה, ממש בתום המלחמה, הוא חזר. אמא שלי כבר הייתה עם יוסי ואיתי בשפיה, ואחר כך ההורים אנחנו גדלנו בשפיה עד כיתה ט', אחר כך עברנו לחדרה. גם הסלעים פרסו כנפיים. אני לא הייתי בתנועה. יוסי, האח שלי, היה בתנועה, ואחר כך בי"א, אז הם התחילו להגיד לי, תבואי לקיבוץ. תבואי לקיבוץ. אז באתי באמת בתום 12 שנות לימודים, באתי לעין גדי. בואי נחזור רגע לימים הראשונים של הקיבוץ. כאילו איך הקיבוץ היה נראה? מה עשו? היה כלום, עפר ואפר. זה הקיבוץ, אתם יודעים, למטה. אז היה החדר אוכל וצריפים ישנים, והיינו שם זה 2.5. אחרי קרוב ל3 שנים עלינו למעלה. כשעלינו למעלה לקיבוץ התחלנו לבנות את זה. הרגשתי נורא התרגשות. נורא הייתי נרגשת. כי זה עולם אחר, והרגשתי שאנחנו נבוא למקום, ואנחנו נחליט מה נעשה ומה נבנה ומה זה. האמנתי במה שבאתי לעשות. מיד הייתי אחות. באתי לעין גדי, טיפלתי בתינוקות הראשונים. גם היה לנו רופא שהוא גר רחוק מאיתנו, אבל הוא בא לעין גדי. הוא היה שם, הוא אומר, יונקי, את הולכת ללמוד אחות, לא חשוב, את עכשיו הולכת ללמוד אחות. באמת הלכתי ללמוד, זה הכל היה עוד, יש ישיבה, אספה ומחליטים. החליטו בחברותה, מי עושה מה, למה עוסק. ונולדו 2-3 תינוקות הראשונים, ישבו ואמרו, מי יטפל בתינוקות? אז אמרתי, אני רוצה להיות האחות. אני לא בטוחה שהבנות צמחו, האימהות שלהם צמחו כל כך. לא, מי זו יונקי? הם היו בגרים וגדלו ביחד. ואני באתי מחדרה, הצטרפתי אליהם. יוסי היה בגרעין אחד יותר נמוך ממני. אז הוא היה מעורב יותר, אבל היה לי תמיד ביטחון, והייתי בטוחה למה אני לא יכולה לעשות? אני יכולה לעשות. עובדה שבבית ספר יכולתי לעשות, ולא הייתי בתקשורת. מה היה הכי קשה? בהתחלה היו איזה מבררים. אחר כך כשעלינו כבר לפה, אחרי 2.5, כבר היו תנאים יותר טובים. אבל זה לא היה פשוט, זה היה רחוק מכל מקום, מכל דבר, מההורים, מהכל. היינו קבוצה די גדולה של יותר מ40 חבר'ה שגדלו בגרעין, והיה קשר נורא טוב.
אתה רואה, אנשים צעירים, אתה יודע, אחד חושב ככה, אחד חושב קצת אחרת, אבל בסך הכל היה נורא בסדר. עשינו את הכל ביחד. באמת עשינו את הכל ביחד. ב10 אצבעות של כל אחד שהיה פה, באמת, נורא באהבה. מה הכי אהבת בתקופה הזאת? למה בעצם בחרת להישאר פה? להישאר פה? כי הרגשתי שזה הבית שלי. זה עושה משהו בסוף כשקיבוץ הוא גדל ויש לו המון דברים. אבל זה דברים שלא הולכים לאיבוד. אני חושבת שאנחנו, גם אני וגם אבנר, אף רגע בחיים שלנו לא הצטערנו על מה שעשינו. ממש. אף רגע לא. אני התחתנתי רק אחרי שהייתי 8 שנים פה. עד שפגשתי את אבנר ועד התחתנו. ואיך היה לך לגדל פה את הילדים שלך? לא היה לי בעיות. לא יודעת, קיבלתי את זה. אחרי זה כמה שנים התחילו דיבורים על להעביר את הילדים ללינה וזה לקח זמן. אז באמת עברנו, אבל אני הייתי נורא... קיבלתי את האורח חיים הזה. רפי הוא כבר בסוף, כבר המטפלת אמרה, די, שהוא יהיה בבית. אבל זה לקח לי, זה לא הפריע. זה לא היה לי, היו האימהות שלהם, מההתחלה היה קשה להם. אבל אני לא יודעת, קיבלתי את זה. היום את מסתכלת שאת בחרת אומנם להגיע לקיבוץ ולהקים פה את המשפחה שלך, אבל את המשפחה התרחבה והם עדיין בחרו להמשיך ולהישאר בקיבוץ. נכון. כמעט זה סימן שהמשפחה הייתה חשובה. אני חושבת שזה מובן מאליו. עם אבא ואמא פה, למה שהם... זה היה להם מובן מאליו. גם מירב וגם רפי נשארו פה. הם בכלל לא חשבו שיש מקום אחר בעולם מלבד להיות בעין גדי. ולא אנחנו אמרנו להם מה לעשות. כל אחד, גם מירב וגם רפי בחרו את מה שהם בחרו. ולא אנחנו לא הכתבנו להם. הם בנו להם את החיים שלהם, כמו שאנחנו את שלנו. זה לא קורה בכל בית. זו המתנה הכי גדולה שיש לנו. הם אנשים נורא רציניים ונורא, גם שניהם חכמים, מירב, ורפי לא מתפלט, אבל הוא עושה אחד הדברים הכי גדולים פה בעין גדי. את כל הגגות ואת כל הזה ואת כל הזה, הם מבריקים, זה בסטנדרט. אנחנו לא היינו בסטנדרט הזה. בטח כל אמא חושבת ככה והאבא כל חושב על הילדים שלה, אבל הם ילדים עם יכולות משהו. מה הייתי מאחלת לקיבוץ? הדבר היחידי שאני יכולה להגיד, שאנשים ישמרו על הקשר ביניהם, הקשר המשותף. אבל זה לא בדיוק מתקיים. יש אנשים, אני חושבת, שהם נמצאים בו והם לא בדיוק בהתקיים. אני רוצה שזה יהיה משהו משותף. משותף עם גם שכל אחד ימצא לעצמו את הדרך שלו, את מה שהוא אוהב, את מה שמעניין אותו. תראי, נותנים לצאת ללמוד, נותנים זה, אבל שבסך הכל יהיה ביחד. נכון, יש גם את העניין הפרטי וזה, אבל בסיכום הביחד הזה. כן, לא, באמת, מתוך נערה באתי למקום שהוא הבסיס של החיים שלי. אני יונקי איילון, גרה בקיבוץ עין גדי מגיל 18 ועד היום 88 וחצי, ואני פה ואני מאושרת. גם אבנר מאושר, ואנחנו מאושרים שהילדים שלנו חשבו שהדבר הכי נכון זה לעשות מה שאבא ואמא עשו.
יודע שתצעק מאיש, מישהו באיזה מקום ירגיש. לכל שאלה שמחכה לתשובה, מישהו מנסה לגלות אותה. בכל סיפור, בכל עולם, מישהו מגלה שם את עצמו קיים. בכל שורה שמישהו אומר, מישהו יכול עוד שורה לחבר. ואני יודעת שבים יש גל אחד שהוא שלי, ועץ אחד שהוא שלי, וכוכב אחד שלי, וילדה קטנה שהיא שלי, וחתיכת שמיים. ואני יודעת שבים יש גל אחד שהוא שלי,